אני חושבת שההחלטה הזאת אומרת לי, לאנשי משאבי אנוש בכל הרמות, שאמירה משמעותית של עיסוק באנשים במקצוע. אני חושבת שהעובדה שאני מתמנית כאישה הראשונה לאלופה אומר גם אמירה במובן הזה של שוויון הזדמנויות, והידיעה שבשדרת הפיקוד אין יותר חסמים בשום דרגה, גם אם זאת דרגה הבחירה ביותר. אני חושב שהייתה לי זכות להיות שותף באחד האתגרים הכי משמעותיים שהיו לי בחיי. בסך הכל כל החיים זה שני שליש פה, כן? העצמת יתרונו המשמעותי ביותר של המשאב האנושי בצה"ל. אני מבין שאנחנו ברגע שיש לו משמעות היסטורית, כי באמת אורנה הראשונה שעלתה לדרגת אלוף. אני לא חושב שהדבר הזה קורה בחסד, אני חושב שהדבר הזה קורה בזכות. מסלול תפקידים מאוד ארוך, כל המקומות, כל העשייה, צורה טובה ומוכשרת בעיניי. אני חושב שהאתגר הגדול ביותר שלנו בשנים הקרובות של כל המפקדים שנמצאים פה בחדר ושל כל המפקדים שלא נמצאים פה בחדר הוא באמת האתגר של המשאב האנושי. אני חושב שזה מרגש מאוד לכל החברה הישראלית, לא רק למשפחה ולא רק לצה"ל. את מביאה איתך את כל הניסיון מכל הפינות, מכל החלקים של ההוויה הזאת, ואני באמת בטוח ביכולתך להוביל הלאה את אכ"א מהמקום שהביא אותו אליו אבי אל האתגרים החדשים, ויהיו כאלה בלי עין הרע. חיים. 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 חיים.